שלום, שמי יואב גורן, בעליה של חברת יואב חינוך ואילוף כלבים. שמי יואב גורן ואני מחנך ומאלף כלבים. בעל ותק וניסיון של למעלה מ-13 שנה בתחום האילוף, טיפול וחינוך הכלב. הרבה אנשים שואלים אותי בשביל מה צריך מאלף. הסיבה העיקרית היא על מנת לחבר את שתי השפות ביחד. הכלב מדבר שפה כלבית ואנחנו מדברים שפה אנושית, ולא תמיד זה מתחבר ביחד. השיטות בהן אני משתמש הן שיטות מודרניות הקיימות היום בשוק. פעם היה נהוג לעבוד עם המון אלימות, אינני דוגל בשיטה זו ולא רצוי לעבוד בצורה הזו. השיטות הן חיוביות ברובן, עם תיקונים כאלה ששפת הכלב מבינה אותם. הכי חשוב לי זה לעבוד איתכם הבעלים. אתם חלק בלתי נפרד מכל תהליך האילוף הזה. אם בסוף התהליך הכלב יקשיב לי כמאלף, לכם זה לא יעזור. החוכמה היא לבוא ולהעביר לכם את המסרים בצורה כזאת, שבסוף התהליך גם תקבלו כלב ממושמע יותר, מחונך יותר, ותדעו לזהות את הבעיות בעצמכם ללא עזרה של מאלף כזה או אחר. הכי חשוב, לא להתייאש. גם אם לא הצליח בפעם הראשונה. כלב אינו מחשב. הוא לא מופעל על ידי לחיצת כפתור. גם אם התחלתם לעבוד עם מאלף אחר וזה לא צלח, תמיד אפשר לנסות מאלף נוסף. אשמח אם תיצרו איתי קשר דרך מספר הטלפון שלי 054-777-2919 או דרך דף הפייסבוק יואב חינוך ואילוף בעברית, או דרך אתר האינטרנט www.hav.co.il. אשמח לעמוד לשירותכם בכל שאלה ובכל פתרון. תודה ולהתראות. יואב גורן